ברזילאי. הנה פיליס גלאזר. היי פיליס. פיקורונו, היית צריכה ללכת לשם? כן, נכון. מה קורה? שאני אלביש? לא, עזבי. למה לא? יש לה גיג שלם עם סינרים. אוקיי, בסדר. היום עושים פז'ואדה. פז'ואדה. עכשיו, פז'ואדה זה המאכל הלאומי של הברזילאים. אבל הם אוכלים, וזה מורכב משועית ואורז. אבל כל השבוע הם גם אוכלים שועית ואורז, רק אורז לבן ושועית חומה. ביום שבת הם אוכלים שועית שחורה ואורז. אבל בשביל הגיוון. בשביל הגיוון. אברי, מה שאני צריכה, יש לי משימה בשבילך. כן. זה הסכין שיש לי, וזה סכין מברזיל, שהבאתי מברזיל. אני צריכה קצת זיתים קצוצים. זה סכין לפתיחת מכתבים. במקרה הטוב. זה משימה. ואת רק תשמרי על זה ותערבבי את זה. פה יש לי סייטן, יש לי נקניקיות מסייטן. הברזילאים מתהפכים בקרנפלם. הברזילאים משתמשים בשועית שחורה וגם נקניקיות חזיר. כן. עכשיו, זה לא מתאים נקניקיות חזיר להיום, אז אני הבאתי סייטן, סייטן זה חלבון חיטה. זה ממש כמו, אבל לא. את יודעת מה? זה מספיק כמו. כן. עכשיו, פה יש לנו את הסיר של הפז'ואדה. מה שעשיתי, השריתי את השועית במשך כל הלילה, ואז שמתי על זה, החלפתי את המים, ובישלתי את זה עד שזה כמעט מוכן. עכשיו, מה שעושים זה מטלבים בצל והרבה שום, ואם זה לא מספיק סמיך, אז אפשר לקחת קצת מהשועית ולשים את זה ולמעוך את זה ולהחזיר את זה לסיר. יותר קטן. זה סכין לפתיחת מכתבים. לא בסדר, אתה יכול לעשות את זה גם עם האצבעות. זו המשימה שלך להיום. כי אנחנו צריכים את זה לטופינג שאנחנו נשים על הפז'ואדה בסוף. עכשיו, אני בישלתי את הכל ביחד. זה רק סייטן או ש... זה רק סייטן, זה שני סוגים של סייטן. בסדר. ואתם יכולים לראות, תראו כמה יפה זה נראה. נראי למצלמה, לא לנו, אנחנו רואים... אוקיי. אתם רואים מצלמה? אוקיי. וואי, גזים בבית. אוקיי. עכשיו, זה מה? ככה בשועית, הביא לי איזה מחשבה שעשוי להיות לא נעים בבית. לא. בשביל זה יש לנו לדודו השיפוצניק אחר כך. מה שכן אפשר לעשות, הברזילאים לא מוסיפים תבלינים בכלל. לא מוסיפים רק מלח ופלפל, אבל אם רוצים להוסיף תבלינים, עדיף להוסיף כמון, כי זה עוזר נגד מה שאמרנו. אוקיי, בואו נשים קצת מזה עם הטחונים. כן. ואברי? כן. איך אתה מתקדם שם? אני מתקדם לאט לאט, אבל ממש... אוקיי. אז מה שנעשה, זה אני מציעה זה עבודה מגעילה, לחתוך זיתים עם סכין של פתיחת מכתבים. לא, זה ממש מגעיל. אוקיי, אז תפסיק. אוקיי. תפסיק. אנחנו ניקח קצת, זה צריך להיות קצוץ, אבל בוא נגיד שזה לא. היום זה לא קצוץ, ואנחנו מוסיפים את זה לטופינג. הטופינג בדרך כלל עשוי מטפיוקה, זה שורש טפיוקה, מתחת לציפור, אל תזיז, הציפור יפור. זה ציפור שהבאתי מברזיל. וואלה. כן, זה שורש, וגם מוסיפים לזה קצת, אפשר? אולי כדאי להגיד לה שזה לא ציפור אמיתית. ביצה? מה, אני לא, למה לא? זה בסדר? ברור. לא יודעת, זה לא כוסברה, אין בזה כוסברה בכלל. אוקיי, בדרך כלל עושים את זה מסוג של קמח טפיוקה שאין בארץ, אז מה שכן אפשר לעשות זה להשתמש בפירורי לחם. יש אנשים שמשתמשים גם בקוסקוס, אבל לדעתי זה לא כל כך טעים. בואו תיקחו צלחות, אני אסביר לכם איך מגישים, מזלגות. עכשיו, בדרך כלל האורז לוקח 2/3 מהאורז והשועית לוקחים 2/3 מהצלחת. אוקיי, אז קודם אורז? קודם אורז. אורז לבן פשוט. לא, הם לא שמים אורז מלא, זה לא מתאים לפז'ואדה. אוקיי. זה לא מתאים. מה זה לא מתאים? לא מתאים. יש דברים, אורז מלא מתאים, זה לא מתאים. אוקיי. עכשיו תבשיל. כן. אחר ארוחת צהריים מהתוכנית הזאת. בצד הזה... אני מגיע הביתה ו... מה?
זה מנגולד. מנגולד? כן. הם מאוד אוהבים להגיד, קודם כל זה הכרחי. אתה רוצה על האורז או בצד? על. כן. אם נקניק כזה, נראה מה הוא שווה. יש לך, זה אותו דבר. לא, זה לא אותו דבר, זה שני סוגי... יש שני סוגים של נקניקיות, וגם סוג אחד של הדבר הזה, שאני לא אגיד איך הוא נראה, הם מורידים לו את הניילון, נכון? האמת, זה כמו עם נקניקיות רגילות, זה נמס. אבל מה זה? מה החומר הזה? סיטן, לא, חלבואה. הציפוי לא חשוב. זה פלסטיק. פלסטיק. פלסטיק, הכי טוב. אוקיי, בכיף. כן. שמת כזה, לא שמתי רגע, כזה. כן. ותפוז לוקחים, אתם רוצים לראות את חרוף? החריף? חרוף? חרוף. שרוף? חרוף, כן, חריף, אני קצת פחות זורם. חריף? תתאמי שיש נקניק כזה שהוא מסייטן. אני לא, טעמתי לא, לך. לא. חריף, לא? לא. אוקיי. תפוז? ופרופה! פרופה. פרופה, אי אפשר בלי הפרופה. כן. מה? מה רצית, מה השאלה? אמרת תטעמי רגע מהנקניק הזה שהוא כן, לא מזה. זה לא גרוע. ממש לא, זה טעים, וזה הרבה יותר בריא מלאכול נקניק רגיל. ולמי ותפוז, בדרך כלל שמים תפוז תשמע, בן אדם, כשאתה יודע, אם לא הייתי יודעת שזה היה ניסיון להיות תחליף של משהו, אז הייתי אומרת סבבה. אבל בגלל שאני יודעת מה התחליף. כן. התחליף עם ניטרטים, ניטריטים, שומן. טעים. שומנים לא בריאים? טעים. אוקיי. לא בריא. טעים. אבל זה בריא וטעים. טעים. אוקיי. עוד דבר שיש לנו, אחרי שתסיימו את זה, טעים? טעים לכם? הפג'ואדה? טעים. טעים מאוד. יופי, אני שמחה. לגמרי. ויש זה עוד מאכל. שוהדה. מה זה? זה פאונדקייז'ו. פאונדקייז'ו. זה מין לחמניית גבינה. לחמניית גבינה. שהם משוגעים על זה. זה קשה מאוד. רגע, יכול להיות שאפיתי. הנה. לא, זה טעים. כן? כן. גם לך טעים? היום קהל קשה. אז תתרכז על הפג'ואדה, כי זה מצא חן בעיניכם, ואפשר למצוא את המתכון בפייסבוק, עם כל הפרטים. זה נחמד מאוד. מה? נחמד מאוד. נכון, כן. הם אוכלים את זה בבוקר. אנחנו נעשה לבוא, פיליס, תודה רבה. ואני...